טרשת עורקים היא מחלה מתפשטת בכלי אדם ומהווה אחד מגורמי הסיכון העיקריים לתחלואה ולתמותה בעולם המערבי. מדובר במחלה כרונית המתפתחת בהדרגתיות ומלווה לעתים באירועי החמרה פתאומיים חריפים, בעיקר עקב היווצרות קריש דם מקומי בעורק. על התסמינים העיקריים של המחלה ודרכי אבחונה בסרטון הבא. טרשת עורקים הינו תהליך בו נוצר רובד טרשתי הגורם להיצרות בעורקים הבינוניים והגדולים בגוף. ההיצרות הולכת ונבנית לאורך שנים עד כדי היצרות חמורה וחסימה מלאה של העורק המוביל דם לגפה או לאיבר חיוני בגוף. התסמינים של טרשת העורקים בעצם תלויים באותו עורק המוביל לאותו איבר או לאותה גפה שהולך ונחסם. אחד האזורים השכיחים ביותר לביטוי של טרשת העורקים הינם בעורקי הגפיים, בכלי הדם ההיקפיים. כאשר יש היצרות, התפתחות של טרשת עורקים בעורק המוביל דם לרגליים, התסמינים, התחושות שהחולה מרגיש הם בדרך כלל כאבים ברגליים, כאבים בשרירים, כאשר השכיח ביותר הוא כאבים באזור השוקיים. הכאבים האלה מופיעים בזמן ההליכה בעיקר. בשלבים מאוחרים יותר יכולים להופיע גם כאבים בזמן מנוחה, ללא קשר להליכה וללא מאמץ. יכולים להופיע פצעים ונמקים ברגליים, או פצע שאינו נרפא ברגליים, כאשר התהליך הזה הולך ומחמיר כתוצאה מירידה באספקת הדם לרגליים. הטרשת עורקים אמרנו שהיא פוגעת בעורקים גדולים ובינוניים, לא רק ברגליים, היא יכולה להוביל לירידה באספקת הדם באיברים או בגפיים אחרות, למשל בעורקים המובילים דם לראש. והביטוי יכול להיות אירועים מוחיים, כאשר טרשת העורקים פוגעת באופן מאוד מאוד שכיח בעורקי הלב, העורקים הכליליים. ירידה באספקת הדם בעורקי הלב יכולה להוביל לכאבים בחזה, קוצר נשימה במאמץ והתקף לב. חשוב לציין שטרשת העורקים היא מחלה פוגעת בכלל העורקים הגדולים והבינוניים בגוף, וכאשר איבר אחד נפגע מטרשת העורקים בשכיחות גבוהה, וסביר מאוד להניח שיש גם טרשת עורקים באיבר אחר. כיצד אנחנו מאבחנים את טרשת העורקים? חלק מהאבחון הוא לנסות לזהות בצורה מוקדמת את התפתחות טרשת העורקים, לזהות קבוצות סיכון שבהם יכולה להתפתח טרשת העורקים, ואז באופן אקטיבי לחפש האם באמת נוצרה טרשת העורקים. למשל, קבוצות בסיכון הם חולים עם יתר לחץ דם, חולי סכרת, חולים עם שומנים גבוהים בדם, אנשים שהם במשקל יתר, חוסר פעילות גופנית, אנשים שיש להם היסטוריה במשפחה של טרשת עורקים, של חסימות בעורקים. האבחון מתבצע גם ברמה האנטומית, ממש להסתכל ולחפש את אותה היווצרות של טרשת העורקים, וגם בבדיקות הדמיה, כגון צנתור, CT, MRI, אולטרסאונד, או בדיקות פונקציונליות, כגון בדיקות מאמץ למיניהם של הלב, של הרגליים, המנבאות ירידה בזרימת הדם בגלל היצרויות וחסימות הנובעות מטרשת העורקים. אבחון מוקדם, הבנה של גורמי הסיכון, טיפול בגורמי הסיכון יכולים להוריד את התחלואה והתמותה מטרשת העורקים.